מה היה יותר טוב? מה אתה עושה? זהו. להפך, עכשיו רואים צללים. צללים? אז אני מכבה. עכשיו רואים טוב? חושבת שכן, לא יודעת. נהנה ליד המחשב? בטח. נשחק כל היום. כל היום. בוא נגיד שלום. איך אומרים שלום בהולנדית? דח. לא, אבל... Hallo. Tot ziens. תוצאים זה להתראות. השבלית. Tot ziens. זה דח. הנה, איך אומרים דודה בהולנדית? דודה. Dode. קומפה? Tante. נדמה לי שבפולנית אומרים שוטשה. שוטשה. המצלמה קופצת לי כי אני צוחקת. את לא מצלמת. אני מצלמת. צ'אצ'ה. אומרים דודה, קומפה? טנטה. לא לצעוק. טנטה? את יכולה לכבות? תנמיכו קצת האור. הנה, הוא קיבל עצבים ממני. שלא יקום. נשים שלא יקצו את הילד. איך, טנטה? טנטה. ודוד טנטה. טנט? ובפולנית אומרים אום. שוטשה. אום. אום. אום? אום. פפיר. טנטה ואום? פספור. תפוח? איך אמרת? בפולנית אני רוצה להגיד שוטשה. אום טנטה. טנטה, צ'וצ'ה. ודודה שוטשה. באו. שוטשה. מונונה לא, ומונה. יעני, אם דודה... שוטשה עם בר. הנה. אמרנו. אומרים אום טנטה? עם מה? אום אם הדוד והדודה באו אומרים אום טנטה? טנטה. אומן טנטה. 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 אום טנטה? פפיר. או טנטה אום? אום אוהד וטנטה ענבר. שוטשה עם בר. צ'וצ'ה. מה? שוטשה אוהד. פפיר.